שני האהובה שלנו, היום את חוגגת בת מצווה. אנחנו מרגישים גאווה והתרגשות שאין לתאר. ברגע שנולדת נכנס לחיים שלנו אור, שמחה וחום. את ילדה רגישה, חכמה, מתחשבת, עם לב ענק שלא מפסיק לצאת. יש בך טוב לב נדיר. את תמיד חושבת על אחרים. תמיד שם כדי לעזור, לפרגן, לחזק. בין אם זה בבית, בבית הספר או עם החברות. את משאירה חותם של אהבה. זה כל כך מרגש לראות כמה אוהבים אותך, ובצדק. היום את נוגעת בעולם הבגרות, ואנו רק נותר לאחל לך שתמשיכי להיות בדיוק מי שאת. אכפתית, שמחה, ערכית, ילדה עם אור פנימי שמאיר את הדרך. ממשיכי להאמין בעצמך, לחלום בגדול ולהיות נאמנה ללב שלך. ואנחנו תמיד נהיה כאן בשבילך, בכל שלב ובכל צעד. אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד, ומאחלים לך חיים מלאים באור, אהבה וברכה. מזל טוב שני שלנו, אוהבים אותך אמא ואבא. ערב טוב לכולם. תודה רבה שבאתם לחגוג איתי את בת המצווה שלי. רציתי להתחיל ולספר לכם קצת על השם שלי, שני. שמי ניתן לי על שם סבתא רבא שושנה, הסבתא רבא המיוחדת שלנו, מלאת חוכמת חיים, מיוחדת במינה ואהובה מאוד על כולנו, שאותה אנחנו אוהבים, מבקרים ומוקירים. על שמה הוריי החליטו לקרוא לי, אבל השם שלי גם נושא בתוכו משמעות נוספת ויקרה. שמי גם נקרא כראשי תיבות של שמואל נבו יאיר, על שם סבא שמואל זיכרונו לברכה. אני גאה לשאת את השם הזה, שם שכולל בתוכו שורשים, זיכרונות ומשמעות עמוקה למשפחה שלנו. אני רוצה לומר תודה לכל אחד ואחת מכם שהגעתם לשמוח איתי, שהקדשתם מזמנכם והגעתם לחבק אותי ביום כל כך מיוחד. תודה למשפחה האהובה שלי, אמא ואבא, שתמיד שם בשבילי, באהבה בלי תנאים. תודה לאחים ואחיות, הכי מדהימים שיש, אלעד, איתי, שוהם, ולתינוקת הקסומה גם. אני אוהבת אתכם בכל ליבי. תודה גדולה לסבתא מיכל, אמא של אבא, סבתא שאני מאוד מעריכה. תודה על החום, האכפתיות, האהבה, הנתינה והעזרה שלך. תודה ענקית לסבא חיים ולסבתא נעמי, אין כמוכם בעולם. תודה על כל מה שאתם נותנים, על העזרה, הלב הפתוח והנוכחות הגבוהה שלכם בחיים שלי. אני אוהבת אתכם מאוד. ותודה גם לסבתא מסעודה היקרה. תודה על כל מה שנתת ונותנת לנו, ועל המקום המיוחד שלך במשפחה שלנו. ובתוך כל השמחה הזאת, חשוב לי גם לזכור את האנשים היקרים שכבר לא איתנו, אבל תמיד איתי בלב. את הדוד האהוב, אריאל, זיכרונו לברכה, שנפל בידי האויב ב7 באוקטובר, יום קשה וכואב לכולנו. אריאל לא היה רק דוד, הוא היה עם לב ענק, חיוך גדול ושמחת חיים. אנחנו אוהבים אותו ומתגעגעים אליו בכל יום. ואת הסבים האהובים שלי, סבא שמואל, סבא אהרון, סבתא חממה, סבא יעקב וסבא אברהם, זיכרונם לברכה, שמהשמיים שומרים עליי, מלווים אותי ומחבקים אותי בדרכם. סבא נעים וסבתא מרסל, זיכרונם לברכה, שאותם לא הספקתי להכיר, אבל תמיד איתנו בלב. היום אני חוגגת איתכם ומאחלת לעצמי להמשיך לגדול בטוב, באור ובאהבה. להיות תמיד נאמנה ללב שלי, לשמוח, לחלום, להאמין ולזכור תמיד את כל מי שאוהב אותי ונותן לי כנפיים. תודה שאתם כאן איתי, אוהבת אתכם מאוד, שני.